יצירתי וכזה מוצלח בכדורגל. ובן דוד מאמן, בן דוד ואחיין מתוק. נהדר, וחבר כזה טוב גם לאסף וגם לאבשלום ולכל יתר בני הדודים שלך. אנחנו אוהבים אותך מאוד. מזל טוב. מזל טוב. עברי אברהם, מזל טוב! והילי מזל טוב, והילי לצעוק מזל טוב. מזל טוב! עברי, אנחנו ממש אוהבים אותך וממש שמחים שנולדת. עברי! ואתה בן דוד מדהים ואחיין מדהים ואיזה... אוקיי. וואי, בן יקר שלי, אני אוהב אותך, גם את אחותך הגדולה, כל מה שהיא מבקשת אני נותן לה. אבא, אמרת שאתה מרשה כל מה שאני מבקשת. אפשר גמבוי כמו של חברה שלי? אבל חברה שלך מכורה. גמבוי זה רק למכורים. אז אפשר ביום הולדת? יודעת מה? בסדר, אבל רק לקצת זמן. כל יום. כל יום רק דקה. טוב. כעבור כמה חודשים. וואי, אני חייב לגנוב לבת שלי את הגמבוי. איפה הגמבוי? אני מחפש אותו בכל המפלט. גמבוי זה לי! אני חייב גמבוי! לעברי מזל טוב, אני אוהבת אותך. אנחנו רוצים לאחל לך שיהיה לך מזל טוב. ואנחנו רוצים את הברכה שלך. ואנחנו מאחלים לך שיהיה לך שנה טובה ומתוקה. אז לעברי היקר, אנחנו מאחלות לך וגם מאחלים שתהיה לך שנה טובה ושתמשיך להיות ילד טוב ואהוב במשפחה, ואתה גם הראשון וזה מטורף ברמות וזה ממש, המשפחה גדלה בזכותך, אז איזה כיף, אז מזל טוב והצלחה. עברי היקר, הבן דוד הגדול, מזל טוב לבר מצווה. לא יאומן שעברו כבר 13 שנים. עברי היקר, תמיד כיף להיות איתך, אני ממש שמח לחגוג איתך. עברי שלנו, מזל טוב. אתה הנכד הראשון שמגיע לבר מצווה. אתה הבכור משני צידי המשפחה, וזו זכות גדולה וכבוד גדול לנו. מאחלים לך כל טוב. תמשיך בדרכך הנעימה והטובה, ללמוד יפה, לכבד את הבריות, ליהנות מהמשפחה, החברים וכל החיים עוד שלפניך. מזל טוב, סבא וסבתא. מזל טוב לעברי, אברה. לבר מצווה, יום הולדת שמח. מזל טוב. מזל טוב. אשירה, תגידי מזל טוב. מזל טוב! את למי? אוהבת עברי? כן! למי יש יום הולדת? עברי ולודה. לא, רק לעברי. ליהודה יש בחנוכה. תשאיר לו. היום יום הולדת. היום יום הולדת. לעברי יש לו בר מצווה. ומה אנחנו מאחלים לו? מזל טוב! היי! לנו היכל שטיח מעופף. וואו. תגיד למי זה?
עברי, המון מזל טוב לבר מצווה, שתזכה למצוות ותמשיך להיות ילד טוב לאבא ואימא ואח טוב לאחים שלך, אח בכור לאחים שלך, תראה להם דוגמה טובה. תהנה מכולם, תהנה מהחגיגה, ואנחנו נראה אותך בשבת בר מצווה. אנחנו מחכים לזרוק עליך המון סוכריות ולפגוע בך. ביי. רועי, תגיד ביי. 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 סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב, סימן טוב וסימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, יהיה לנו, יהיה לנו, יהיה לנו, ולכל ישראל יהיה לנו, יהיה לנו, ולכל ישראל. ולעברי אברהם הנכד שלנו, עברי אברהם הנכד הבכור והאהוב שלנו, אנו מברכים אותך לכבוד יום הבר מצווה שלך בכל הברכות. מזל טוב! ברכה והצלחה עם משפחתך וחבריך, הצלחה בלימודים, בכל אשר תעשה. תגדל לתורה, למצוות, לחופה, לזרעה חיה וקיימה, לאושר ועושר, לחיים טובים וארוכים. ותמשיך להיות כמו שאתה, חכם, ענב, צנוע, מכבד ומכובד. אוהבים אותך עד בלי די, סבא וסבתא. מזל טוב מאוד מאוד. עברי, שלום, כאן שימי תבורי עם אבא שלך, ואני מאחל לך לבר מצווה הרבה הצלחה, הרבה בריאות וכבוד להורים, לא לשכוח את המילים שלי, כבוד לאבא, כבוד לאמא, ואלוהים ייתן לך הרבה אושר ואושר והרבה בריאות. שימי תבורי, שנה טובה.